טוב, אז אנחנו בשמואל א', פרק 17, והיום ממשיכים מפסוק 28, אוקיי? שמואל א', פרק 17, מ-28 עד 42. טוב, אז מי זוכר איפה עזבנו את שאול ואת דוד בפעם הקודמת? צבא ישראל וצבא הפלישתים חונים כבר 6 שבועות זה מול זה בעמק האלה. אוקיי? ויש מצב מעין טקו כזה, לא עושים שום דבר, לא קורה שום דבר. אחד, לא, 0-0. אוקיי? כל יום יורדים מהמחנות לתוך עמק האלה, לאמצע של העמק, ועורכים סוג של מסדר הפחדה. עומדים שורה פה, שורה פה, ומה עושים? צועקים. זה כל מה שעושים, מסדר הפחדה. ובפסוק 20 זה נקרא, והראו במלחמה. רק שזה בלי מלחמה. אוקיי? והראו במלחמה, אבל בלי מלחמה. דוד חשב, וואו, מלחמה, וזהו, הוא בא, צועקים וזהו. אז בינתיים דוד נשלח מהבית עם אספקה לאחים המגויסים, לאחים הגדולים המגויסים, כי אין מספיק אוכל בצבא. זה לא בסדר, אוקיי? אז הוא מגיע ויוצא לו קצת לשוחח עם החיילים. ואז נשמעת פתאום, קריאת התיגר היומיומית של גוליית הפלישתי. הוא יורד, עומד באמצע וצועק, חירפתי את מערכות ישראל היום הזה. ודווקא דוד, שהוא האזרח היחיד, ושהוא גם הכי צעיר, הוא היחיד שלא מפחד. גם לא חייל, גם ילד או נער, אוקיי? ולא מפחד, אוקיי? כי הוא זוכר שיש אלוהים. הוא זוכר, הוא היחיד שזוכר שיש אלוהים. לכן הוא שואל שאלה רטורית שמהווה פסוק מפתח. חרשנו על זה, פסוק 26. מי הפלישתי הערל הזה כי חרף מערכות אלוהים חיים? למה מי הוא? אז אתם רואים לאן הגענו? זה עצוב. זה עצוב. נער בן 16 צריך לעזוב את העבודה שלו עם הצון, עם הכבשים, וכדי להזכיר למלך ישראל וכל הצבא המפואר של עם ישראל שיש אלוהים. אף אחד לא זוכר, רק הוא. יש אלוהים חיים, לא סתם אלוהים, לא סתם איזה דגון, שאפשר להפיל אותו מהפודסט, ואחר כך מישהו צריך לבוא ולהחזיר אותו. לא, אלוהים חיים. פודסט זה רק גרמנית, נכון? אני לא יודע. זה מהדבר הזה שהוא עומד עליו, איך אומרים? מהבסיס. אז עד כאן התפתחה השיחה של דוד עם הלוחמים המנוסים, ועכשיו מתערב האח הגדול, לא האח הגדול מהסדרה טלוויזיה, אלא האח הגדול, באמת, פסוק 28. וישמע אליאב, אחיו הגדול, בדברו אל האנשים, אל החיילים. ויחר אף אליאב בדוד ויאמר, למה זה ירדת? ועל מי נטשת מעט הצון? ההנה במדבר. אני ידעתי את זדונך ואת רוע לבבך. כי למען ראות המלחמה ירדת. שמעתם איזה אח גדול אופייני זה? ממש. וישמע אליאב בדברו אל האנשים. אליאב ממש מתבייש מקרוב המשפחה הצעיר הזה, הקטן הזה, שעושה פדיחות בפלוגה שלו. מה זה? אלה כולם החברים שלו, ובא,
בא פתאום האח הקטן הזה ומדבר שטויות. הגיע האח הקטן עם הפה הגדול. בא לפה עם מקל של רועה ומדבר כאילו הוא מבין בלחימה. תשמעו אותו יורד על האיש, על איש הביניים הענק. הוא אומר, למה? למה מי הפלישתי הערל הזה? אני אגיד לך, אני אגיד לך מי הוא דודוש, אני אגיד לך. הוא זה שממנו פוחדים פחד מוות, גם המלך שאול, וכל הלוחמים המנוסים, וכל הקצינים, וכל הגנרלים. זה מי הוא. עכשיו אתה מבין? ובגללו כל המלחמה המקוללת הזאת היא כבר תקועה 40 יום. עכשיו אתה מבין מי הוא? חוץ מזה, חוץ מזה דוד, אל מי נטשת את הצאן הנה? המשפחה שלנו מתפרנסת בקושי בגלל אחים כמוך, שמטיילים במקום להיות בעבודה. לא מספיק שקיבלנו נחלה דווקא במדבר. אתה עוד צריך לנטוש את הצאן. למען רעות המלחמה ירדת. משעמם לך. אנחנו פה מסכנים את החיים שלנו במלחמה, ולך משעמם. אתה עוזב את הכל ובא פה לראות כביכול הצגה. זה לא הצגה. זה מלחמה. ומה, דוד, תגיד לי, מה אם בדיוק עכשיו, שאתה פה מדבר שטויות, בדיוק עכשיו בא אריה וטורף איזה 10 כבשים או 10 כבשים של אבא, והאריה הזה צוחק על הפנסיונר עם הקרס שאתה שמת כדי שהוא ישמור במקומך. נכון, השומרים האלה זה הזמניים, שזה תמיד פנסיונרים כאלה, שמינים, עם האקדח, עם החלודה שבקושי זזים. ועכשיו תשמעו כי אליאב גם אח גדול על תקן של אלוהים. הוא גם כמו אלוהים, תראו את זה, תשמעו את זה. אני ידעתי את זדונך ואת רוע לבבך. הוא יודע. ואנחנו דווקא קראנו ולמדנו וחרשנו ולעשנו באחד מפסוקי המפתח, כי האדם יראה לעיניים בלבד. האדם רק יכול לראות את מה שרואים עם העיניים, הוא לא יכול לראות את הלב. אוקיי? אבל פה האח הזה הוא אומר, לא, לא, אני יודע מה בלב שלך. אני כמו אלוהים. תראה, אנחנו מה למדנו? רק היחיד שיראה ללבב באמת זה אדוני. נכון? גם אנחנו לא יכולים לשפוט אנשים בקלות, כי אנחנו לא יודעים מה בלב שלהם. חשוב מאוד. אבל אליאב חשב שהוא כאילו עומד מעל הדבר הזה. אז אליאב כל כך בטוח, או אם הוא כל כך בטוח, איך זה שאנשים זרים אמרו על דוד דווקא כל כך דברים טובים. הם אמרו שהוא גיבור חיל, שהוא איש מלחמה, ושהוא נבון דבר, ושאדוני אימו, אנשים זרים. את זה אליאב לא שם לב בכלל לדברים האלה. עכשיו, איך זה שאתם עלולים לעבוד עם בן אדם כבר 10 שנים, 12 שנה, ואתם עובדים איתו יום-יום, יד ביד, בכל השעות הטובות של היום אתם איתו, ואתם מכירים אותו בתור חבר נאמן, עובד מצטיין, דובר אמת, עומד במילתו, מקריב, אוהב ותומך, ואז יום אחד אתם פוגשים אחד מבני המשפחה שלו. ואלעז אומר לכם, אין לך מושג מי הוא. הוא רע.
לא יודע אם קרה לכם. או שאתה נשוי לאישה כבר עשרות שנים, לאותה אישה. והיא מוכיחה את עצמה כל יום כאשת חיל. היא אם למופת, היא רעיה אוהבת ותומכת, היא חרוצה, היא מסודרת, היא מצייתת לדבר אלוהים. בקיצור, לא יכולת למצוא אחת יותר טובה מזאת. אוקיי? אבל אז, כשאתה נפגש עם בני המשפחה שלה, הן טוענים כי היא רעה, עצלנית, מלוכלכת, אנוכית, שקרנית ומה לא. ואתם אומרים, ואתה אומר, אבל רגע, אני חי איתה כבר עשרות שנים תחת קורת גג אחד, ואתם לא, אתם לא. כמה זמן בסך הכל אתם חייתם איתה שהיא הייתה קטנה? באמת. ואז הם עונים לך, לא, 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 אין לך מושג מי היא. סמוך עלינו. אני לא יודע אם קוראים לכם דברים כאלה. אם זה קרה לכם, מה אפשר לעשות שלא תצמח התמרמרות כזאת בתוך הבית ובתוך המשפחה? מה אפשר לעשות כדי שזה לא קורה במשפחה שלנו? יש להתמיד או להעמיד את האדון ישוע קודם כל במרכז, במרכז הבית, במרכז המשפחה. הוא המלך. זה הכי חשוב. יש להתפלל ביחד כהורים וביחד עם הילדים. להקפיד על זה, לעשות את זה. יש לדאוג ולוודא שדבר אלוהים וכל סיפורי התנ"ך והברית החדשה זה יהיה חלק מחיי היומיום בתוך הבית. יש לחיות ביחד חיי קהילה, כמו המשפחה של אסתר ושל ראובן, שבאים לפה כולם ביחד. אוקיי? אפילו עם סבא וסבתא. אוקיי? ולעשות את כל הדברים האלה, ולעשות את כל הדברים האלה בכיף. לא בתור מטלה מעצבנת כזאתי, שעושים אותה רק כדי להרוויח נקודות זיכוי אצל אלוהים. אי אפשר להרוויח נקודות זיכוי אצל אלוהים. וכמובן, להתפלל ללא הרף לישועת כל בני המשפחה. את זה אנחנו נעשה עד סוף חיינו, אלא אם כן כולם כבר נושאים. בדרך כלל יש תמיד איזה אחד או שתיים שלוקח להם הרבה זמן. עד הסוף, עד שנלך מפה, להתפלל לישועת בני המשפחה. עכשיו, נכון שאתם לא יכולים להושיע בן אדם, אפילו לא את הכי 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 אהובים עליכם, לא את הילדים. אי אפשר להושיע. רק אלוהים יכול לעשות את זה. אבל אתם כן יכולים ליצור את התנאים של משפחה בריאה. זה תלוי בנו. ליצור תנאים של משפחה בריאה, עם בעל ואישה, לפחות בראש אחד, אפשר לעשות את זה. ככה הסיכוי שמתוך המשפחה הזאת ייצאו בני משפחה ששונאים אחד את השני, ואלה שלא סולחים אחד לשני עד יום מותם, הסיכוי הזה הוא יהיה נמוך. אוקיי? אוקיי, אז אליהו אומר, אני ידעתי את זדונך ואת רוע לבבך. עכשיו, מה עוד גורם לאליהו להרגיש כל כך שלילי כלפי האח הצעיר שלו, כלפי האח הקטן? זאת קנאה. קנאה. אתם רק צריכים לחזור פרק אחד אחורה ולהיזכר במעמד המעליב של תצוגת האופנה שהייתה בבית לחם. אתם זוכרים שכל האחים הגדולים של דוד, כל השבע האחים הגדולים היו צריכים לעבור מול שמואל, כמו בתצוגת אופנה,
ובסוף, מה שמואל אמר על כולם? הצביע על כולם, על כל השבע הגדולים והיפים והגבריים, ואמר, לא בחר אדוני באלה. וואלה, כמה זה יליב אותם. מה, אנחנו אלה? ואז ההכרזה, זה הוא, זה מלך ישראל החדש. וכמובן הטקס, המשיכה בשמן, והמשך אותו בקרב אחיו, בקרב אחיו. כל האחים ראו איך שמואל שולף את הקרן הזה ומושך את דוד, ואומר, עכשיו זה המלך. ובזמן שאליהו יחד עם כולם עשה ככה מוחא כפיים, בלב הוא חשב, זה יהיה מלך ישראל על גופתי המתה. Over my dead body. אוקיי? Okay? יחסי משפחה מעורערים וקנאה, ועוד לא לקחנו בחשבון את ההבדל שעושה רוח הקודש. ההבדל שעושה רוח הקודש. המשיכה החיצונית עם השמן, זה ירד במקלחת הראשונה עם השמפו. אוקיי? Okay? זה לא נשאר. זה לא שינה את דוד. נכון? מה שאתה שם מבחוץ זה לא משנה את הבן אדם. אבל בהמשך אותו פסוק, בפרק 16, פסוק 13, ב' קראנו על שינוי לתמיד, שינוי לצמיתות. כתוב שם, ותצלח רוח אדוני על דוד. מי היום ההוא ומעלה. מי היום ההוא ומעלה. רוח הקודש בא ונשאר. אני תמיד בכוונה, סליחה חני, אני עושה את רוח הקודש תמיד בזכר, במכוון. אוקיי? לא, יש לפעמים דוברי עברית כאלה של עברית צחה שזה צורם להם. אבל, אוקיי? כשרוח הקודש בא לשכון באדם, הוא עושה הבדל. כשרוח הקודש בא לשכון באדם, הוא עושה הבדל. שאף אחד לא יספר לכם שלא. יש אנשים שאומרים, כן, כן, הוא נושע, אבל לא רואים, הוא ממשיך לחיות כמו קודם. לא יכול להיות דבר כזה. רוח הקודש עושה הבדל. כשבן משפחה הופך למאמין בישוע ומשתנה לטובה, אז ייתכנו לפחות שתי תגובות עיקריות, והן מאוד מאוד שונות מצד הקרובים. אוקיי? הקרובים מגיבים לזה שהם פתאום רואים שינוי בבן אדם הזה שאומר, עכשיו אני מאמין בישוע. יש שרואים את העדות החיובית של האח או של האחות, והדבר יוצר אצלהם נכונות להקשיב לבשורה. לפעמים, אוקיי? ויש שהשינוי הזה מעצבן אותם. והם מנסים להכחיש שיש שינוי. הם הרי מכירים את האח הזה. הם הרי יודעים שמתחת למעטפת הדתית החדשה הזאת, הוא נשאר אותו רע שאליו הם רגילים מהבית, מגיל קטן. להם הוא לא יכול למכור את ההצגה המשיחית שלו. אוקיי? עבורם, כל כישלון של האח המשיחי, והרי כולנו נכשלים. אין מה לעשות. אנחנו לא פרפקט מהרגע שאנחנו הגענו לאמונה, ממש לא. אז כל פעם שאנחנו נכשלים, אז אותם בני משפחה שזה צורם להם שאנחנו מאמינים, הם אומרים, אתה רואה? אתה רואה? אם כל ההצגה המשיחית שלך זה שקר. ואם כל המאמינים הם כמוך, אז מי צריך את הישוע שלך בכלל? נכון שמעתם דברים כאלה? אוקיי. עכשיו, אם אנחנו כבר בנושא של בן משפחה מאמין בתוך משפחה של בלתי מאמינים, האם חשבתם פעם על כך שגם
לישוע המשיח היו אחים. גם לישוע המשיח היו אחים. טוב, לפחות אחים למחצה, חצי אחים. הפסוקים הראשונים ביוחנן פרק 7 פותחים לנו צוהר קטן על יחסי המשפחה אי שם בנצרת. צוהר קטן, a little, ein kleines Fenster auf die Familienverhältnisse. Okay? יוחנן 7, פסוקים 1 עד 5, כדאי לפתוח. פסוק 1, אחרי כן התהלך ישוע בגליל. הוא לא רצה להתהלך ביהודה, מפני שראשי היהודים שם ביקשו להמית אותו. אוקיי? הוא לא רצה להגיע לירושלים, כי הוא ידע, אם אני בא לירושלים, מיד יתחילו לרדוף אותי, רוצים להרוג אותי. שימו לב שאנשי ההנהגה רוצים להמית אותו, ולפי פסוק 28 באותו פרק, השאיפה הזאת היא ידועה בציבור. אנשים יודעים. עכשיו, אם ההבנה הזאת ברקע, שכולם יודעים, מנסים להרוג את ישוע, תשמעו עכשיו מה מציעים לו אחיו. אוקיי? פסוק 2. כיוון שסוכות חג היהודים היה קרוב, אמרו לו אחיו, צא מכאן ולך ליהודה, כדי שיראו גם תלמידיך את המעשים שאתה עושה. שמעתם? עכשיו, איזה אח נורמלי, איזה אח אוהב, שולח את האח שלו למקום שהוא יודע ששם רוצים לרצוח אותו. באמת, איזה אח אוהב עושה דבר כזה? והירידה עוד ממשיכה, פסוק 4. אין איש עושה דבר בסתר, ואם זאת מבקש להיות ידוע ברבים. אם אתה עושה את המעשים האלה, גלה את עצמך לעולם. אתה הרי רוצה להיות מפורסם, ישוע, נכון? אז אל תעשה את תעלולי ההוקוס פוקוס שלך פה בגליל הנידח. לך למרכז. למקומות הומי אדם, גלה את עצמך לעולם, ואם בדרך יהרגו אותך בעיה שלך, רק צא מכאן ולך. זה גם, זה לא יפה מה להגיד לו, צא מכאן ולך. עכשיו, מדוע יחס כזה מצד האחים? איך נוצר יחס כזה מצד האחים? פסוק 5, כי גם אחיו לא האמינו בו. כי גם אחיו לא האמינו בו, לפחות לא בשלב הזה. תודה לאל, בסוף כן, אבל לא בשלב הזה. יישארו עוד רגע במשפחה של ישוע. נסו לשים את עצמכם בנעליים של יעקב ויוסף ושימון ויהודה ואחיותיו של המשיח בן האלוהים. אתה אח של המשיח בן האלוהים, באמת. אותם אחים ואחיות למחצה גדלו וחיו במשך 30 שנה בצמוד לאח שלא חוטא. אח שלא חוטא, לא במעשה, לא בדיבור, אפילו לא במחשבה. וואו, זה קשה. עכשיו, אצלנו בבית, הבנות הצעירות לפעמים כינו את אחותם הבחירה המושלמת. זה חל על זה כבר חוק ההתיישנות, זה היה לפני 20 שנה, אז אני יכול להגיד לכם את זה בלי לקבל על הראש. המושלמת. וזה לא בדיוק נבע מתוך אהדה. המושלמת, it's the perfect one. אוקיי? אך הבכור ישוע אכן היה כזה. אוקיי? הוא היה צדיק מושלם. היחיד בעולם. אז חשבתם על זה פעם? תינוק שמעולם לא משמיע צרחה כועסת. נכון? שחצי מהצרחות של התינוקות הם הכרזות מלחמה. זה הנשק שלהם. זה לא נובע מתוך לב טהור. אוקיי? פעוט
תחשבו, על פעוט שמעולם לא חוטף לאחיו צעצוע. נכון שתמיד הדבר הראשון שיש לה הוא את הכדור, הוא גם רוצה את הכדור. ישוע לא עשה את זה. ילד שלא אומר אפילו פעם אחת בחיים, לא בא לי. לא בא לי. לא בא לי. לא, לא עשה את זה. נער שמציית לאבא באמא ציות מושלם. מדהים. מתבגר שמפיו לא יוצאת אף מילה גסה אחת בכל החיים. גבר צעיר שלגביו כל הנגרים והבנאים בעבודה יודעים שאיתו אי אפשר לנהל שיחה על בחורות ועל תכונות הגוף שלהן. אי אפשר, אסור. הוא לא משתתף בדברים כאלה. הוא גואר בנו אם אנחנו עושים את זה. אז ישוע בתוארו מכל חטא היווה תוכחה לאחיו או לאחיו 24/7. הוא כל הזמן כאילו אצבע מאשימה. קשה. עכשיו נרחיב על זה עוד קצת. הרי גם כל עם ישראל נקראים אחיו של המשיח בלעברים ב' פסוק 17. כל ישראל הם האחים של המשיח. אליהם מתייחסים האחים, זאת אומרת אל בני ישראל מתייחסים האחים, כשהם אומרים לישוע, גלה את עצמך לעולם. הם לא חשבו על העולם, על הרומאים ועל היוונים, לא, הם לא חשבו עד לשם. בשבילהם, העולם הם בני ישראל. אוקיי? וישוע מסביר להם שהעולם, זאת אומרת, בני ישראל מרגישים כלפיו בדיוק כמו שהם, האחים, מרגישים כלפיו. הוא אומר להם, אותי העולם שונא, כי אני מעיד עליו שרעים מעשיו. אוקיי? אז הפעולה של רוח הקודש צורמת לחוטאים. אין מה לעשות. זה צורם להם כל הזמן. אז ישוע גם צרם לפרושים ולעוד כל מיני אנשים צדקניים שפתאום ראו שהוא צדיק והם לא. אז זה הפריע להם. עד כאן על יחסי האח או יחס האח הגדול לדוד, ואנחנו ראינו שוב איך דוד הוא תמונה וסמל של המשיח. אוקיי? אז בעצם גם כאן, גם בנקודה הזאת, עובר חוט השני של תוכנית הישועה של אלוהים. כל פעם אנחנו חוזרים לזה. כי זה בעצם העיקר בכל התנ"ך. חוט השני של תוכנית הישועה של אלוהים שמוביל למשיח. עכשיו חוזרים לעלילה. אחרי שאליהו משמיע גערה אופיינית של אח גדול, דוד נותן תשובה אופיינית של אח קטן. תשובה אופיונית של אח קטן, פסוק 29. תשמעו. ויאמר דוד, מה עשיתי אתה? הלא דבר הוא. לא מבינים, נכון? בשפה של ימינו הוא משיב, אני שוב לא בסדר? אז א', לא דיברתי איתך, וב', בסך הכל שאלתי שאלה, לא אותך, אותם. הבנת? פסוק 30. ויסוף מאצלו אל מול אחר, ויאמר כדבר הזה. והישיבו הוא העם דבר כדבר הראשון. נראה שדוד לא בדיוק שם על אחיו הגדול. לא שם על אחיו הגדול, הוא פשוט מתעלם ממנו וחוזר לבני שיחו החיילים. אוהב לדבר עם החיילים. עכשיו, תחשבו שבסוף הכל הגיע אזרח בן 16-17 פלוס מינוס, עם חמור ואספקה, אבל תראו איך אלוהים גורם לחדשות להתפשט בכל מחנה ישראל. הגיע אחד שלא מפחד. תקשיבו, הגיע אחד שלא מפחד. עכשיו,
אליאב הרגיש שהאח הקטן עושה לו פדיחות עם הפה הגדול שלו, אבל עכשיו דוד אפילו מובא בפני המלך. פסוקים 31-32. וישמעו הדברים אשר דיבר דוד, ויגידו לפני שאול, ויקחהו. ויאמר דוד אל שאול, אל יפול לב אדם עליו, עבדך ילך ונלחם עם הפלישתי הזה. תראו מה זה, אל יפול לב אדם עליו. גוליית הוא לוחם מקצועי בגובה 3.5 מטר, הוא שוקל יותר מחצי טון, הוא חמוש מכף רגל ועד ראש, אבל אין סיבה לפחד ממנו. לא, למה? איך? למה שלא לפחד ממנו? מה ההיגיון? עבדך ילך ונלחם עם הפלישתי הזה. רגע, יש כאן לוחמים וקצינים עם שנים של ניסיון בשדה הקרב, וכולם מסכימים להרים יד על הענק הזה, זאת התאבדות. אז אולי אתה בתור ילד פשוט לא מבין את הסכנה. הלו, זה לא משחק וידאו. זה באמיתי. אוקיי? אז בנימה כזאת, המלך עכשיו מסביר. דמיינו לכם שהוא מניח יד גדולה על כתפו של הנער, ונאלץ להתכופף כדי להביט לו עין בעין. והוא אומר לו, תקשיב טוב, יא אבני, תקשיב טוב. פסוק 23, ואומר שאול אל דוד, לא תוכל ללכת אל הפלישתי הזה להילחם עמו, כי נער אתה, אתה קטן, אתה וולד, והוא איש מלחמה מנעוריו, אתה לא יכול. עכשיו, להסבר האבאי הזה, דוד משיב בהסבר משלו. שגרה של ראיית צון בתקופת המקרא. זאת התשובה שלו, 34-35. ויאמר דוד אל שאול, רואה היה עבדך לאביו בצון, ובא הארי ואת הדוב ונשא שה מהעדר, ויצאתי אחריו והכיתיו, והצלתי מפיו, ויקם עליי, והחזקתי בזקנו, והכיתיו, והמיתיו. דוד חי הרבה לפני שהאריה והדוב החום הסורי והנמר נכחדו מארץ ישראל, הרבה לפני. הנמר עוד היה חי, יכול להיות שיש עוד. אחד או שתיים באזור מדבר יהודה. אבל כל השאר, הדוב החום הסורי כבר לא קיים, נדמה לי אפילו בסוריה כבר לא קיים. אז שימו לב שהוא לא מספר כאן הרפתקאות של הרועים המבוגרים, המנוסים, מהסיפורים האלה שמספרים אותם בלילה ליד המדורה. לא. דוד הצעיר מדבר בגוף ראשון, אני. תראו, בכל פעם, ככה הוא מספר, בכל פעם שבא אריה או דוב ונשא שה מהעדר, אני הכיתיו. ואם הטורף לא ויתר על הארוחה, כשהכיתיו, אז המיתיו, פשוט מאוד. למען האמת זה לא כל כך פשוט. לא כל כך פשוט. לא ברור איך מישהו יכול להחזיק בזקנו של אריה או של דוב רעב מבלי להפוך לטרף בעצמו. איך? אני לא מבין, אוקיי? אבל מה שחשוב הוא הצליל הענייני והיבש שבו דוד מספר בפסוקים 34 ו-35. אין כאן שום רב-רבנות. הוא לא משוויץ. הוא אומר, לפעמים אנחנו
מתוקף תפקידנו כרועים, נאלצים להרוג אריה. ככה זה, זה סיכון מקצועי. ועכשיו תקשיבו טוב להיגיון של דוד. מה ההיגיון מאחורי מה שהוא אמר? אם טורף מחליט לגנוב כבש מהעדר של אבא שלי, אז יש לו בעיה איתי. אוקיי? הוא מביא על עצמו עונש ממני. באותה מידה, גוליית הפלישתי הביא על עצמו עונש מאדוני. הוא הביא על עצמו עונש מאדוני. פסוק 36. גם את הארי וגם את הדוב היכה עבדך. והיה הפלישתי הערל הזה כאחד מהם. כי חרף מערכות אלוהים חיים. חרף מערכות אלוהים חיים. דוד חוזר על הקביעה שלו מפסוק 26. הפלישתי הערל הזה עשה טעות קטלנית. הוא דן את עצמו למוות. וכמו שדברי הרועה הצעיר הוכיחו קודם את הלוחמים המנוסים, שהם, כי הוא בעצם הוכיח להם או אותם על זה שהם עיוורים רוחנית ולא רואים את אלוהים, ככה דבריו כרגע מוכיחים את שאול. זכור שאתה מלך ישראל. אתה לא סתם איזה מלך, אתה מלך ישראל. יש לך אלוהים חיים. הפלישתי הערל הזה קטן בהשוואה לאלוהים. תזכור את זה, אדוני המלך. עכשיו, הלאה לעוד פסוק חשוב. הוא עדותו של מאמין ענב. ענבה, דבר חשוב. עדותו של מאמין ענב. אני לא גיבור. אני מאמין באדוני. פסוק 37 א'. ויאמר דוד, אדוני אשר הצילנו מיד הארי ומיד הדוב, הוא יצילני מיד הפלישתי הזה. אותו אלוהים שהציל אותי מהדוב, יצילני גם מהאויב האנושי הענק הזה. אם שאלתם את עצמכם, או אם שאלת את עצמך, אדוני המלך, איך אפשר להחזיק בזקנו של אריה ולהרביץ לו ולצאת מזה חי, אז דע לך כי אדוני הצילני מיד הארי. כל הצלה כזאת הייתה בזכותו, לא בזכות גבורתי. זה היה תמיד, כל פעם שזה קרה ואני יצאתי מזה חי, זה היה בזכות אלוהים. ועל בסיס הניסיון הזה, עם החיות הטורפות, אני מאמין כי אדוני יצילני גם מיד הפלישתי הזה. יש לי ניסיון כבר, יש לי ניסיון קודם. עכשיו, האם אתם זוכרים הצלות של אלוהים בחיים שלהם, שלכם? לא מאריות ומדובים, אני חושב, גם לא מענקים פלישתים, אבל באמת, הצלות שאלוהים יתערב לטובתכם. האם אתם זוכרים מקרים שבהם זעקתם אליו והוא עזר? או שאפילו לא זעקתם, כי לא היה לכם זמן או לא חשבתם בכלל, הוא בכל זאת עזר. זוכרים דברים כאלה? אני זוכר דברים כאלה. והאם הזיכרונות האלה מחזקים את האמונה שלכם כרגע? כשאתם חושבים על מה אלוהים עשה בעבר, אתם יכולים פתאום להיות יותר בטוחים, אלוהים שעזר לי אז, הוא יכול לעזור לי גם עכשיו. אלוהים שהציל אותי אז, הוא יכול להציל אותי גם עכשיו. כי זה אותו אלוהים, אלוהים לא משתנה. פסוק 37 ב', ויאמר שאול אל דוד, לך ואדוני יהיה עמך. לך ואדוני יהיה עמך. אוקיי? יכול להיות, אוקיי? בעצם, אני רציתי עוד להוסיף שבלי ההצלות האלה,
מבלי שאלוהים מדי פעם מציל אותנו, אנחנו לא נחזיק מעמד עם האמונה שלנו עד הסוף. אנחנו, אין לנו את היכולת. אלוהים צריך לפעמים להתערב ולהציל אותנו. אחרת, הלך עלינו. אוקיי, אז ויאמר שאול לדוד, לך ואדוני יהיה עמך, או עמך. אדוני עמך. האם שאול זוכר את הזמנים הטובים שבהם הוא צעד לקראת האויב שהיה יותר חזק ממנו, והוא ידע, אדוני איתי? זה היה, בהתחלה זה היה. האם הוא זוכר איך הוא בעצמו העיד בפני נתיניו, בפני כל העם, כי אדוני עשה תשועה בישראל היום? הוא אמר את זה בשמואל א', פרק 11-13, כי היום עשה אדוני תשועה בישראל. שאול העיד על זה. אבל יכול מאוד להיות שהוא בכלל הוא לא חושב על הדברים האלה, אלא הוא חוזר להרגל שלו, שאנחנו נראה אצלו עוד, שברגע שעומד מולו אדם שנראה לו דתי, אז הוא פתאום מדבר דיבור דתי. אדוני, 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 השם, השם, השם. ככה שאול. ככה שאול עשה גם עם שמואל. מה שכן, המלך דואג שנציג ישראל בדוק רב, מקבל את כלי הנשק הכי טובים בישראל. 38-39 א'. וילבש שאול את דוד מדב, ונתן כובע נחושת על ראשו. וילבש אותו שריון, ויחגור דוד את חרבו מעל למדב. שאול המלך עולה על אזרחי, ודוד זוכה ללבוש את המדים המלכותיים, כולל כל כני הנשק, כלי הנשק. אין יותר טובים מאלה בכל ישראל. המלך יש לו את התוצרת חוץ, את האחי טוב. אוקיי? גרמניה, לא יודע. הייתי ממליץ אמריקה יותר. הגרמנים שלהם מלא בעיות עם התוצרת הצבאית שלהם. תחשבו רק על המטוס הזה, שהוא כבר מפתחים אותו 50 שנה, והוא עדיין לא טס באמינות. אז לא, לא תמיד גרמני זה הכי טוב. אוקיי, אז הוא מקבל את הדברים הטובים ביותר, את הנשק ואת התלבושת הכי טובה בצבא ישראל, יש רק בעיה אחת. שאול גבוה מכל העם משכמו ומעלה. דוד שוחה בתוך הבגדים באמצעי המיגון. פסוק 39 ב', ויואל ללכת כי לא ניסה. אי אפשר לזוז עם כל הציוד המסורבל הזה. גם גדול וגם כבד מדי. אי אפשר, זה לא פרקטי. פסוק 39 ג', ויאמר דוד אל שאול, לא אוכל ללכת באלה, כי לא ניסיתי. ויסירם דוד מעליו. לא ניסיתי. וכרגע אין זמן לעבור טירונות. אפילו לא מקוצרת. צריך עכשיו, יאללה, לפעול מהר. דוד מחליט להתמודד עם הפלישתי הערל הזה, באותם אמצעים שהוכיחו את עצמם מול האריה והדוב. כלים של רועי צון, פסוק 40 א', ויקח מקלו בידו, ויבחר לו חמישה חלוקי אבנים מן הנחל, וישם אותם בכלי הרועה אשר לו ובילקוט. מעניין למה זה כל כך חשוב שהוא גם אומר כלי הרועה וגם ילקוט, כי זה אותו פאוץ'. וקלעו בידו. קלעו בידו, אל תזלזלו ברצועת האור הפשוטה הזאת, תוצרת הבית. בידיו של אדם מיומן, הדבר הזה קטלני. כבר בספר שופטים, פרק 20, פסוק 16, מסופר על 700 צלפים משבט בנימין, אשר כל אחד מהם קולע באבן אל השערה ולא יחטיא. עכשיו, לא ברור איך עם דבר שאתה עושה בדבר כזה,
בצורה כזאת אתה יכול לקלוע בכלל במשהו. מדהים. זה כתוב 700 אנשים שקולעים אל השערה. ועכשיו מתברר שבשבט יהודה היה לפחות צלף אחד כזה. נכון? דוד. כן. ועשינו שם בעמק האלה, היה שם מטע זיתים, בכוונה לא אבנים שלא יעבדו לאחד השני, אספו את הזיתים, ועשינו כליה למטרה על גזע עץ. ואחרי כמה דקות של ניסיונות, הם פשוט קנו. זאת אומרת, זה אפשרי, זה פועל, בטוח. ועשינו את זה בעצמנו, עם הקטנה של הנוער, ממש ככה, באותו מקום. אוקיי. טוב. אוקיי, אז מקל, 5 אבנים חלקות בתוך פאוץ' וקלע. מצויד ככה, דוד משאיר את מערכות ישראל מאחוריו, פסוק 40 ב', ויגש אל הפלישתי. גוליית מביט וגאוותו נפגעת עמוקות. גיבור העל הישראלי שנענה לאתגרו הוא... גם ילד, גם יפיוף. גם ילד, גם יפיוף. 41 ו-42. וילך הפלישתי, הולך וקרב אל דוד, והאיש נושא הצינה לפניו. ויבט הפלישתי, ויראה דוד, ויבזהו. כי היה נער ואדמוני עם יפה מראה. גם נער, גם עם יפה מראה. ויבזהו, מי שגבר גבר לא שם על הטיפוסים העדינים האלה. עכשיו, במקום לגשת מיד אל הדוקרב, נציגי שני הצבאות מלהיטים את האווירה באלימות מילולית. מלהיטים את האווירה באלימות מילולית. You heat up the... Ah, yeah, no problem. פסוקים 43-44. ויאמר הפלישתי אל דוד, הכלב אנוכי, כי אתה בא אליי במקלות. עכשיו, בעברית תקנית זה הכלב אנוכי. הוא לא אמר את זה. הוא לא אמר, הכלב אנוכי, עם כה. נכון? ויקלל הפלישתי את דוד באלוהיו. ויאמר הפלישתי אל דוד, לך אלייך, תעל הון יוולד, ואתנה את בשרך לעוף השמיים ולבהמת השדה. נכון שהוא נשמע מרשים? באמת, איזה גבר. הוא יהפוך את דוד למזון עבור אוכלי נבלות. אבל גם לדוד לא חסר. תשמעו אותו עכשיו, 45-46 א', ויאמר דוד אל הפלישתי, אתה בא אליי בחרב ובחנית ובכידון, ואנוכי בא אליך בשם אדוני צבאות, אלוהי מערכות ישראל אשר חירפת. היום הזה יסגרך אדוני בידי והקיטיך. ואסירותי את ראשך מעליך, ונתתי פגר מחנה פלישתים היום, היום הזה, לעוף השמיים ולחיות הארץ. נכון שהוא נשמע עוד יותר מרשים? השחצנות של גוליית היא כלום לידו. א', הוא מאיים בעריפת ראש. לא ברור איך. כי הרי הראש של גוליית נמצא בערך 1.80 מטר מעל הראש שלו. איך הוא יגיע לשם? וב' הוא לבד. הוא, דוד, לבד, יעשה בונזו מכל מחנה הפלישתים. טוב, אמר, בסדר? אני אראה לך. זה מה שנשמע פה משתי הצדים. אני אראה לך. זה מה שאנחנו שומעים בקריאה ראשונה. אני אראה לך. זה אותה התגרות גברית
לקראת עימות פיזי שנשמעת בעולם בכל רגע נתון מאז הנפילה בחטא. בכל רגע נתון יש בעולם אלפים של הקולות האלה. באמת, בכל מדינה, בכל עם, בכל תרבות, בכל עדה, אותו דבר. אותו דבר. אלה היללות המעצבנות של שני החתולים שעומדים מתחת לחלון שלכם ומנסים להפחיד אחד את השני מבלי ללחם. נכון? אותו דבר. רק לא להילחם, אבל להפחיד את השני. אלה הכללות והאיומים שמשמיעים שני מובטלים במרכז העיר כשהם מנפנפים בקבוקי בירה ריקים אחד מול השני. אותו דבר. למה מי אתה? נכון? אותו דבר. גבר. קטסטרופה הטבע הזה. אלה ההתבטאויות של הגאווה הגברית של פוליטיקאים ושל רודנים שקדמו לאין ספור מלחמות ושפיכות דמים לאורך ההיסטוריה. אותו דבר כמו אלה במרכז העיר עם הבקבוקי בירה, רק מלמעלה. אותו דבר, אותו ראש. אוקיי? אבל זה נכון רק בקריאה הראשונה. זה באמת פה, אבל זה רק בקריאה הראשונה. יש בנאומים, בשני הנאומים האלה, יש הרבה הרבה יותר. ואת זה אנחנו נשאיר לפעם הבאה. כי בעוד 4 דקות, טנג, נגמר השעה. בסדר? אז בינתיים נראה מה למדנו היום. נקודה ראשונה. האח הגדול על תקן של אלוהים וקשרי משפחה מעורערים. עכשיו, לא כולנו סובלים מזה, אבל אלה שכן יודעים. המסגרת הקשה ביותר לעדות המשיחית שלנו היא המשפחה הבלתי מאמינה. האנשים שמכירים אותנו מהבית, שהיו לידינו מגיל הילדות. זאת מסגרת שלא סולחת טעויות. בה נהנים להצביע עלינו וללעוג, תראו את המשיחי הזה. עם כל המאמינים, כמוך, מי צריך את הישוע שלכם בכלל? אז שאלוהים יעזור לנו להישאר ענבים. במצבים כאלה, לא ענבים מהגפן, אלא ענבים בעין ובב, בסדר? לבלוע צפרדעים ובמרוצת הימים לרכוש יותר דמיון לישוע. נכון? לזה אנחנו נקראנו, להיות דומים לישוע מיום ליום יותר. אלוהים מושיע גם בני משפחה לועגים ומתנשאים. אלוהים עושה את זה. אבל זה עשוי לקחת הרבה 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 שנים של תפילה והרבה הרבה הרבה שנים של התמדה. אז בשל נאמנות. נקודה שנייה. אדוני אשר הצילנו מיד הארי והדוב, הוא יצילני גם הפעם. האם אתם זוכרים הצלות שאלוהים עשה בחייכם בעבר? האם אתם זוכרים מקרים שבהם זעקתם והוא עזר? אז אם כן, תנו לזיכרונות האלה לחזק את אמונתכם כשאתם עומדים בניסיון היום. כשאתם עומדים היום מול אתגר חדש שהוא גדול עליכם. הרי אם אלוהים הציל אתמול, הוא יכול להציל גם היום וגם מחר. כי אלוהים הוא לא משתנה. עכשיו, זה גם נכון במלחמה של כולנו מול החטא. זה עוד מלחמה, אוקיי? אם אלוהים סלח לכם את כל חטאיכם והושיע אתכם על בסיס כפרתו של ישוע, אזי גם הכישלון המוחץ שנחלתם היום, או אתמול, הוא לא הסוף.
גם אם נכשלתם בפעם המי יודע כמה לפני החטא, זה לא הסוף. תבקשו סליחה בשם ישוע. עכשיו, לא בחפיף, אלא באמת, מכל הלב, ותקומו על הרגליים ותמשיכו בהליכה כתלמידי ישוע. עד הסוף הטוב. עד הסוף הטוב. אמן.